תפקידו של מוזיאון המדע במאה ה-21? תפקיד מוזיאון המדע זה קודם כל העמקת הידע והרחבת הסקרנות. זאת אומרת, אנחנו רוצים לעבוד גם על לתת את המקום של אנשים, ילדים, משפחות שרוצים לדעת יותר, את המקום שאנחנו יכולים יותר להעניק להם ידע, אבל מצד שני אנחנו רוצים גם את הרחבת הסקרנות, את המקום שלהם של להתרוצץ, לשאול שאלות, לחפש בעצמם את הדברים. התפקיד הזה הולך ומתפתח כבר הרבה שנים. כשאנחנו מסמנים את ההתחלה של מוזיאוני המדע, אנחנו מסמנים בעצם את ה-Science Museum ואת ה-Natural History Museum בלונדון, שנפתחו ב-1857, כתוצאה מהתערוכה העולמית, מה-Great Exhibition שהיה בקריסטל פלאס, שהביאו בעצם למודעות הגדולה את העניין העצום שיש לציבור לראות מכשירים טכנולוגיים, הישגים טכנולוגיים, פריטים נדירים מהטבע, ופתאום הבינו שיש לזה עניין, ושהעניין הוא שונה, ויש צורך בעצם לעשות איזושהי הפרדה בין האוספים של הטבע למדע. ואז באותה תקופה למעשה אנחנו מוצאים את המוזיאונים מושכים קהל מאוד רחב, מאוד מגוון, שמתעניינים בנושאים האלה. הקפיצה באמת גדולה קרתה כשקם האקספלורטוריום בסן פרנסיסקו, ב-1968, ופתאום החינוך והדור הצעיר הפכו להיות במוקד. וברגע שהחינוך והדור הצעיר הפכו להיות במוקד, המוצגים הפכו להיות יותר ויותר אינטראקטיביים, והמוזיאונים למעשה נהיו הרבה יותר מוזיאונים שמיועדים לילדים ולמשפחות. יש לנו מוט מי פליז, ואנחנו רואים הארי פוטר מחובר לסיכה קטנה שעולה למעלה. והשאלה, למה הוא עולה למעלה? אז אני אגלה לכם. המוט נראה מוט פליז מלא, אבל זה לא מוט מלא. בעצם הוא חלול, יש בתוכו מים, בתוך המים יש מצוף, ומצוף עולה למעלה. למצוף מחובר מגנט, והמגנט מעלה את הסיכה למעלה. אבל אם הייתי מראה לכם בקבוק מים, ובתוכו מצוף שאני דוחף למטה, המצוף היה אומר, אין בעיה. זה הקסם של מוזיאון מדע. מוזיאון מדע רוצה לעורר עניין ולהעמיק את ההבנה. לעורר עניין צריך בדברים כאלו. שהם מפתיעים, משונים, לא מבינים מה הם עושים. זה השאלה, איך זה עובד? תגיד לי אתה איך זה עובד. להעמיק את ההבנה זה תהליך יותר מסובך. זה מנג'ס, זה מטוטלת על חוט, למדוד את האורך שלה, למדוד את המשקל. אנחנו צריכים לשלב את שני הדברים. והמוזיאונים לקחו את התפקיד הזה מאוד חזק, ואמרו איפה אנחנו בעצם יכולים להביא את השיח על מדע, לא רק את גישה של הדפיסיט מודל, בואו נשלים את החסר, בואו נחנך, בואו נלמד, אלא בואו קודם כל נקיים דיון על. בשביל לקיים את הדיון על אנחנו צריכים ידע, אנחנו צריכים הבנה, אנחנו צריכים עומק, אבל מטרתנו היא לייצר דיון על. והמוזיאונים בעצם הלכו לכיוון הזה, אבל הם לא איבדו את הריח של החינוך, והם לא איבדו את התפקיד הזה, והם לא איבדו את המשמעות של מקום לבילוי משפחתי. ולכן בעצם נוצרו שני קהלי יעד של המוזיאונים. הלחם והחמאה של המוזיאונים למדע נשאר המשפחות, הילדים, החינוך. האתגרים של המוזיאונים למדע היום זה איך הם הופכים להיות מקום למפגש, לשיח, לדיון, לחשיבה עם אזרחים, וזה לא תמיד רק פיזית במקום, זה הרבה מאוד באירועים שמסתובבים סביב המוזיאונים, בפעילויות שהמוזיאונים מנסים לקדם. איך אתה מחליט מבין כל דברים שיש להראות? מה הולך להיכנס למוזיאון? אז זה תהליך ארוך, אנחנו קודם כל מחליטים על נושא, וזה יכול להיות ממגוון אינסופי, זה יכול להיות דבר בסיסי כמו חשמל, זה יכול להיות אדם קלאסי כמו ליאונרדו דה וינצ'י, שזו התערוכה שאנחנו נמצאים בה, זה יכול להיות אלברט איינשטיין שעשינו עליו תערוכה, זה יכול להיות על נושא כמו מחשבים שראיתם, ואנחנו אומרים בתוך התחום דעת הגדול הזה, שיכול להיות משהו מקצועי ויכול להיות גם סיפור היסטורי, אנחנו מחליטים איזה נושאים, איזה מסרים, מה הדבר המעניין. אמיר, יש כל כך הרבה דברים להראות, איך זה שיש מושגים שלא משנה לאיזה מוזיאון מדע תיכנס, תמצא? כי יש דברים קלאסיים במדעים שכולם רוצים להראות, שזה בדרך כלל מכניקה ומה שקרה סיר זימנסקי וכל הדברים המאוד מאוד, ובתוכם יש דברים שהם תמיד מפתיעים ומעניינים, כמו למשל כדור ברנולי, שבטח ראיתם, שזה כדור שמרחף על זרם אוויר. זה באמת, זה יותר מפתיע מהמוט פליז שלי. קל נורא לעשות את זה, אתה מלמד בו עקרונות שהם בסוף רלוונטיים לדבר הכי מרכזי אולי שיש לנו, אחד המרכזיים זה תעופה. מטוסים מחזיקים מעמד באוויר בזכות כוח ברנולי כזה. אנחנו רואים בעצם בפעלתנות, בלמידה מתוך עשייה,
בלמידת החקר שמבוססת בעצם על חשיבה עם הידיים, כערך מאוד חשוב שאנחנו מוצאים שהוא מאוד אפקטיבי בלמידה מגיל צעיר עד גיל מבוגר. אנחנו יודעים שזה קשה הרבה פעמים לשלב אותו במערכת פורמלית. אנחנו מכירים מושגים מההיסטוריה שאני מקווה שכבר מתחילים להיעלם בין מה פורמלי ומה לא פורמלי, ומתחילים להבין שלמידה היא בעצם 24/7, וכשמתחילים להסתכל על המערך המורחב הזה, של מתי ילד לומד, מתי ילדה לומדת, באיזה מפגשים זה קורה להם, אז חשוב לנו מאוד להנחיל בעצם את הלמידה הפעילה. דיברת על המטרות של מוזיאוני מדע, לעודד סקרנות ולהעמיק למידה. איך מעודדים למידה ומעמיקים אותה? אנחנו מאמינים שאם נעורר את הסקרנות, נעשה את הדבר הכי בסיסי, שאנשים באמת ירצו ללמוד יותר. השלב השני הוא יותר קשה, הוא באמת לתת להם את הכלים שהם יוכלו לחקור בעצמם דברים, לבדוק אותם ולהגיע למשהו שהם לא ידעו קודם. אנחנו יודעים שזה עושה את העבודה, יש גם מחקרים שמראים שביקורים במוזיאון מדע עושים איזו הזזה לכיוון העניין במדע וטכנולוגיה ולכיוון ההבנה, ולפחות עוזרים למנוע את הדבר הנוראי שיש, שזה הפחד ממדעים, שאת בטח מכירה יותר טוב ממני, שתלמידים אומרים זה לא עובד לי הניסוי, זה לא מצליח לי, אני לא מצליח לעשות את המתמטיקה. אנחנו מנסים לעזור להם ולהראות שזה לא כזה נורא. ואפילו די כיף. אנחנו לא נצליח להעלים את המסכים מתוכנו, אנחנו לא נצליח להתחרות בתוכנות הגרפיות של משחקי רשת ושל באמת השקעות של מיליוני דולרים. מצד שני מסכים יהיו פה, כי מוצגים דיגיטליים, מוצגים ממוחשבים יהיו פה, ובאופן טבעי התיווך העיקרי זה תיווך של מסכים. אני מאוד רוצה וחושבת שההנדס און יישאר פה ויהיה אפילו יותר משודרג, כי אני חושבת שאנחנו יותר ויותר נאפשר למבקרים שלנו להתערב. זאת אומרת, זה לא שהמבקר יבוא וידע שהוא מסובב את הגלגל הזה ולוחץ על הדוושה הזאת ומוריד את המנוף הזה, משהו יקרה, אלא הוא יקבל איזושהי תשתית של כוחות. אני סתם כדוגמה אגיד לך סוג של שולחן אוויר שמזרים אוויר לכל מיני כיוונים. מה הוא עושה עם זרמי האוויר האלה? זה לעניינו. זאת אומרת, אני רוצה את האינטראקטיביות מהמקום שהמבקר קצת עוצר את האינטראקציה בינו לבין המוצג. יש לנו פה בית מלאכה ומעבדת מייק שיכולים לבנות את האמצעים. יש לנו פה אנשי חינוך, יש לנו מעצבים, יש לנו מהנדסים, יש לנו אנשי מדע. יש לנו את כל התמיכה של האקדמיה של האוניברסיטה העברית, אנחנו פועלים בחסות האוניברסיטה העברית. כל החוקרים בעצם של האוניברסיטה הם הידע המדעי שאנחנו שואבים לכל פעילות, ולכן המוזיאון הפך להיות בעצם מעבדת פיתוח, והזמן המושקע, האנרגיה המושקעת, הכספים המושקעים בעצם בפיתוח של התוכניות, הם כבר נתח מאוד מאוד מרכזי בפעילות של המוזיאון היום. כשאתה חושב על מוזיאוני העתיד, אתה רואה יותר אינטראקטיביות או דווקא איזשהו מעבר באמת להם? אני חושב שזה יהיה שילוב. אני חושב שהאינטראקטיביות חייבת להישאר, כי הדרך שלנו לקבל מידע היא אומנם בעיקרה בעיניים ובאוזניים, אבל עדיין אי אפשר לוותר על זה שאתה נוגע ומרגיש. מצד שני, אנחנו לא יכולים לוותר על היכולות הטכנולוגיות ועל הקלות שאנחנו מגיעים בוויקיפדיה לכל מידע, ואנחנו לא יכולים לוותר על זה שבאמת אנשים רואים עוד דברים ונהיים יותר ויותר סקרנים. אני חושב שהשילוב המנצח הוא להשאיר מוצגים אינטראקטיביים, פיזיים, ולהצמיד להם את המימד הדיגיטלי. זה נותן גם הרבה אפשרויות שלא היו פעם. אז אני חושב שהפתרון יהיה בשילוב של שני הדברים. איך את מדמיינת את העתיד של מוזיאוני המדע? איך הם יראו בעתיד? זאת שאלת $1,000,000. אני לא יודעת להגיד לך. מה שאני כן יודעת להגיד לך, שמנסים כל מיני כיוונים ובודקים אותם, כל מה שנקרא הדור הרביעי של מוזיאוני מדע בעולם, לא רק בארץ, באירופה, בארצות הברית, עוד לא מובהק, וכולם מחפשים את העתיד שלהם. אני חושבת שהחלק של דווקא של המדע והטכנולוגיה יהיה נוכח, אבל לדעתי הוא יהיה יותר שולי. מה שיהיה יותר חשוב זה המשמעות של האוריינות האזרחית שלי שצומחת מתוך זה. אני אבוא אולי להכיר חיסונים, אם אני אקח את הדוגמה של הקורונה, לא כדי לדעת בדיוק מה זה חיסון ומה בדיוק זה מחולל בגוף שלי, אלא כדי להבין שאני כהורה צעיר, מה זה אומר אם אני מתלבטת לחסן או לא לחסן את התינוק שלי, או אם יש לי אמא מבוגרת, מה זה אומר לגבי לחסן או לא לחסן אותה לקורונה. זאת אומרת, זה אולי יחזק את ההחלטה שלי כאזרחית מודעת, את ההחלטות שאני מקבלת. תודה רבה לך ורדה.